התחלנו את התוכנית של הרבנים לעשות גשר בין הבית הספר לבין ההורים, בין מה שהילד לומד לבין מה שהילד רוצה לבצע. אם הילד למד על כשרות, הוא הגיע הביתה, רצה לאכול אוכל כשר, ההורים אמרו לו, אבל אצלנו לא אוכלים כשר. מה הילד יעשה עכשיו? הגיע רב של בית הספר, נכנס לתוך הבתים של ההורים. איכשהו הגיע לתוך הבתים של ההורים, ההורים קיבלו אותו, הוא כבוד גדול, הגיע הרב של בית הספר, הכניס אותו לבית, הרב מדבר איתם, הסביר להם מה זה כשרות, והיום בתים שלמים אוכלים כשרות בזכות הרב. And to our school's rabbi, he enters our classroom every week and lectures us and fuels us to just get closer to Hashem. And all that has given me such a great feeling of that I want to get closer and keep Shabbat, and I even say Shema Yisrael every night before I go to sleep. And I thank Hashem every day for this amazing school staff and teachers that given us this amazing ability. אני בתור רב לתיכון לבנות צריך למלא. הן נמצאות, הבנות צריך להבין אותן, הן נמצאות בין העולמות. הן נמצאות בין העולם שלהן לבין העולם שהולך בתיכון. בין העולם החילוני לעולם התורני. בין מה שקורה בבית למה שהולך אצלהן בפנים. לפעמים אין להן אף אחד על מי לסמוך. יש מורות נפלאות, יש הנהלה נפלאה, אבל אין להן את האדם שיקח אותן, שיניג אותן, שהן יכולים ממש לסמוך עליהן, והן במצב הזה נורא בודדות לפעמים. המשימה שלי שאני רואה פה בשובו כאן שהכניסו את הרבנים זה לשם כך שאנחנו רוצים להכניס חיות מחודשת בלימודים. אנחנו עושים עכשיו כינוסים של בית מדרש, מביאים אברכים בלי שהם ידעו, אברכים נבחרים שהם מגדי שיעור בישיבה. אנחנו משקיעים בגשמיות וברוחניות, עם חיוכים, עם לומדס, עם חשק, עם אהבה. ואנחנו מאוד מקושרים איתם בזמן הלימוד, כך שאנחנו יכולים להיות כמו חבר לחבר. התפקיד שלי להגיע לקשר אישי, כמעט אישי, עם כל תלמיד ותלמיד, ובצורה שירגיש אליי פתוח, כמו שהסברתי מקודם, שירגיש איתי פתוח לדבר, לבקש, יש לו התלבטות דתית או לא דתית. מחנך, תפקידו להעביר מידע, להעביר חומר, להביא בצורה מקצועית, מבחינת רמה. אני, התפקיד שלי משהו אחר לגמרי. התפקיד שלי להיות האבא והאימא תיכון, בתוך הבית ספר. אני הבן אדם שלא מחייב אותם, אלא הם נפתחים. שישה משפחות, ההורים, הגברים שם עובדים בשבת. אני באופן אישי ביקשתי מהם שיבואו. הוא אומר לי בשעה 9:30 היום בלילה, זה ליל שבת עכשיו, אני הולך לצאת לסדום, עובד בסדום, מפעלי המלח.
יש איזשהו חבר שהוא מנהל של מפעלי ים המלח, אחד מהמנהלים. ביקשתי ממנו בקשה אישית, שחרר לי את האבא הזה שיבוא לשבת. והוא נמצא פה איתנו בשבת. קרון, פעם ראשונה שאני באתי למפגש כזה בשובו, קיבלתי מהמפגש הרבה יהדות, הרבה חוכמה. מרצים שירצו שמה, ירצו בצורה, ברמה גבוהה מאוד, וזה גרם לי להרגיש להתחזק. ובעזרת השם שאני אקבל על עצמי כל מיני דברים כדי שאני אתחזק. בשמחה להיות בשמחת העמים, מצווה גדולה להיות בשמחה, מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת העמים. אני פגשתי רב קמחי, ובאמת אני החלטתי שהוא יהיה רב שלי, ואני אתייעץ איתו בכל מיני נושאים, והוא עונה בכל שעה, ובכל תשובה, אין מצב שהוא לא עונה על התשובה. בית ספר שיש בו רב, כשהרב הוא מעורב, כשהרב הוא מגיע, כשהרב מדבר, כשהרב מביא גם כן את הצד הרוחני שבו, הדבר הרבה מאוד עוזר לבתי הספר, ואנחנו רואים שינוי עצום. בעוד מאותם שנים שלא היו רבנים בבית ספר, לעוד לשנים האלה שיש לנו ברוך השם רבנים. נכנסתי לבית הספר וראיתי את ה... הורים, מאיזה רקע הם מגיעים, מה הרמה הרוחנית שלהם, והבנתי שיש לי פה, ברוך השם, הרבה עבודה. שיעורים עם הרב השפיעו עלינו לטובה, בהרבה דברים, זה עם היחס, יחס לזולת, יחס בין בעל ואישה, יחס לילדים. השאיפה שלי הגדולה, אם אני רואה את הפנים קדימה, זה כמו שהתחלתי עם השבת וקיבלתי אתמול, ממש אתמול, טלפון מיהודי, ש... בעקבות מה שחווינו, ואנחנו ממשיכים לחוות בימי שישי, הוא מספר שהם התחילו לשמור שבת בבית, ומכוח השבת הם כבר התחילו עכשיו, הוא רוצה ללמוד איך להניח תפילין. הוא מימיו לא הניח תפילין, הוא בקושי יודע מה זה. הוא רכש תפילין, ועכשיו הוא רוצה ללמוד איך להניח אותה. אז השאיפה שלי, המשימה הגדולה שלי, הלאה עם הפנים קדימה, זה להעמיק עוד את השבת, להמשיך להתרחב איתם למצוות הבסיסיות, אם זה טהרת משפחה, אם זה הכשרות בבית, ואם זה התפילין. התחיל הפרויקט הזה של רבני בית הספר, האווירה פה שכביכול נפתחה מדרשייה. זאת אומרת, יש בית ספר ובמקביל עובדת מדרשייה, נכנסים לכיתות, להרצאות, ויש אירועים, ויש אירוחי שבתות, והאווירה פה ממש של חיזוק, ובאמת רואים שכל המושגים שכל השנים ניסו להכניס להם, פשוט עכשיו נכנסים באווירה נעימה, באווירה טובה. בנושא של עד כמה השפיע עלינו השיעורים, כל פעם שהיית ככה פתאום גולש יותר מדי באייפון או כשהילדים בסביבה, אני אומרת לו, איציק, אני אקרא לרב חיים. אל תרגיז אותי, אני הולכת לקרוא לרב חיים, אז הוא מיד מנתק, הוא מבין, עכשיו צריך להיות זמן לחוט עם הילדים, הוא ישר מנתק. ביי. מאז שבאתי לבית ספר, התחלנו גם לעשות קידוש, הבדלה, וגם כמה פעם הצלחתי לשמור שבתות, ניסיתי להצליח. ונורא כיף פה, גם בהרצאות שלו, ההורים שלי נורא אוהבים ללכת. הוא גם בא אלינו פעם אחת לבית, ובזכותו אבא שלי מניח עכשיו כל יום תפילין. היינו במסיבת חנוכה של שוב, בשנה שעברה. והתייעצתי עם הרב, שאלתי אותו... בהשפעה של הבת כמובן, שאמרה לי, אבא, למה אתה לא מניח תפילין? אז שאלתי את הרב, אותו באמת עשיתי טעות שלא הנחתי תפילין הרבה שנים. אז היא אמרה לי, אבא, אתה חייב להניח תפילין, והתייעצתי איתו, אמרתי לו, תשמע, אני אפילו שכחתי איך מניחים תפילין. אז אמרה לי, אתה שכחת? למחרת הוא כבר התייצב אצלי בבית. אמרה לי, אני בא אליך למחרת, ובאמת, יש לציין, הוא... בזכותו אני מניח תפילין. קודם כל, זה הרב חיים, איפה הוא? חיים, בוא רגע, בוא. באמת, יש לציין, גם שלום בית עושה לי פעם. באמת, הכל בזכותו. באמת, עם בית. באמת, שינה לנו את החיים מקצה לקצה. These lessons with Rabbi Chaim, again, it's not a thing that I can get, I don't know how to call it, for granted. I want to thank all the people that contribute to this. I know there are many people that are doing their best to keep this going on.
And I want to take this opportunity to thank them because it's amazing. So thanks.